היום אני אקריא לכם סיפור. סיפור שהוא שיר, שיר שהוא סיפור של לאה גולדברג, והוא דירה להשכיר. בעמק יפה, בין כרמים ושדות, עומד מגדל בין חמש קומות. ומי גר במגדל? בקומה הראשונה תרנגולת שמנה. כל היום בביתה על משכבה מתהפכת. היא כל כך שמנה שקשה לה ללכת. בקומה השנייה גרה קוקיה. כל היום מהלכת עושה ביקורים, כי בניה גרים בבתים אחרים. בקומה השלישית חתולה קושית נקייה מגונדרת. על הצוואר יש לה סרט. בקומה הרביעית גרה סנאית, בשמחה ונחת אגוזים מפצחת. ובקומה החמישית גר מר אכבר, אך לפני שבוע ארז חפציו ונסע. איש אינו יודע לאן ומדוע. כתבו דרי המגדל שלט, תקעו מסמר על הדלת, וקבעו שלט בקיר. והנה בשבילים, בדרכים, בכבישים, אל הבית באים דיירים חדשים. ראשונה באה נמלה, לקומה החמישית עולה. קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבה, מסבירים לה פנים. הנאים החדרים בעינייך, נאים. הנאה המטבח בעינייך, נאה. הנאה המסדרון בעינייך, נאה. אם כן, שבי איתנו הנמלה. לא, לא אשב. למה? אומרת הנמלה. השכנים אינם טובים בעיניי. איך הגורני הנמלה בבית אחד עם תרנגולת עצלה? כל היום על משכבה מתהפכת, מרוב שומן קשה לה ללכת. הלכה הנמלה בארנבת. חיש מהר עולה לקומה האחרונה. קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבה, מסבירים לפנים. הנאים החדרים בעינייך, נאים. הנאה המטבח בעינייך, נאה. הנאה המסדרון בעינייך, נאה. אם כן שבי איתנו הארנבת. לא, לא. לא אשב, למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך אשב פה אם ל-20 ארנבות עם קוקייה מפקירה הבנים? כל בניה גדלו בקינים זרים, כולם עזובים, כולם מופקרים. למה לקח ילמדו מהם ילדיי? נעלבה הקוקייה והארנבת הלכה לה. הלכה הארנבת בחזיר, קרא את השלט דירה להשכיר. ואחרי שקרא את השלט, התגלגל ועלה ופתח את הדלת. עומד ומביט בעיניו הקטנות בקטלים, בתקרה ובחלונות. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבו, מסבירים לו פנים. הנאה הדירה בעיניך? נאה. הנאה המטבח בעיניך? נאה המטבח אף כי איננו מלוכלך. הנאה המסדרון בעיניך הנאה, אם כן, שב איתנו. לא, לא אשב. למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך אשב? אני חזיר, לבן בין לבנים, מימי בראשית, בכפיפה אחת עם חתולה קושית. לא נאה לי ולא יאה לי. קראו השכנים, לך, לך, לך חזיר. גם לנו לא נאה ולא יאה. הלך לו החזיר, בא זמיר. שר זמיר בכל רינה, עולה הזמיר לקומה האחרונה, קורא את השלט, פותח הדלת, מסתכל בדירה, בקטלים, בתקרה.
באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבו ומסבירים לו פנים. הנאים החדרים בעיניך, נאים. הנאה המטבח בעיניך, נאה. אם כן, שב איתנו. לא, לא אשב. השכנים אינם טובים בעיניי, כי איך אשב בשלווה ובנחת, וסנאית כל היום, אגוזים מפצחת. עולה כל פיצוחם עד לב השמיים, היום ונורא, מחריש אוזניים. ואני, אוזניי רגילות לקולות אחרים, ורק לשירים ולמזמורים. נעלבה הסנאית, והזמיר הלך לו. הלך הזמיר בעיונה. חישקל עלתה לקומה האחרונה. קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים אליה כל השכנים. עומדים מסביב, מסבירים לה פנים. הנאים החדרים בעינייך, החדרים צרים. הנאי המסדרון בעינייך, מרובה בו הצל, המסדרון אפל. ובכן, לא תשבי איתנו. אשב ואשב בחפץ לב, כי השכנים טובים בעיניי. שכרה יונה את הדירה, יום יום הומה היא בחדרה. כך בעמק יפה, בין קרמים ושדות, עומד מגדל בין חמש קומות, ובמגדל גרים עד היום שכנים טובים, חיי שלום.